שלום לכולם, אנחנו הגענו לפרשות בהר בחוקותיי ואנחנו בעצם בשבת הקרובה מסיימים לקרוא את ספר ויקרא, וכבר בתחילת ספר ויקרא דיברנו על העניין של ויקרא, זה הקריאה העליונה שהתורה, שהנשמה שלנו קוראת, לאן אנחנו רוצים להגיע ומי אנחנו רוצים להיות. פרשת בהר מתחילה בספר ויקרא פרק כ"ה פסוק א', וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר בני ישראל ואמרת אליהם כי תבור על הארץ אשר אני נותן לכם, ושבת הארץ שבע שבת לאדוני, שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך ואספת את תבואתה, כלומר העניין של השמיטה. ומכאן המשפט הידוע מה של רש"י, מה עניין שמיטה אצל הר סיני? הלא כל המצוות נאמרו מסיני. למה צריך להזכיר דווקא את העניין של השמיטה בהר סיני? זאת השאלה של רש"י. אנחנו גם קוראים בשבת הזאת גם את פרשת בחוקותיי, שהפרשה המסיימת, והיא מופיעה בפרק כ"ו פסוק ג', אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. זה גם הפרשה שנקראת הקללות שבתורת כהנים, כי יש בה הרבה קללות למי שהולך לפי החוק. והשאלה שוב, מה הקשר בין שתי הפרשות? מה הקשר בין הפרשות האלה לחיים שלנו היום, שהם כמו ששמתם לב, החיים שלנו היום ממש ממש מתקרבים לדברים שאמר רבי שמעון בר יוחאי לפני פחות מ-2,000 שנים, וזה מופיע בזוהר פרשת שמות, נשא רבי שמעון ידיו ובכה, אוי למי שיהיה בדור הזה, ואשרי מי שיקרא ויוכל להימצא בדור הזה באמונה. אנחנו נמצאים בדור, ובעיקר בזמן האחרון, הפחד שאני רואה אצל אנשים, ההיסטריה, מהכל, הרי קוראים כל כך הרבה דברים, מבחינה פוליטית, ביטחונית, בארץ, בעולם, העולם נהיה מפחיד מדקה לדקה. ואם אין לנו את החיבור לעבודה הרוחנית, רק הפחד הזה יכול להרוג. ואנחנו בעצם רוצים לשאול את השאלה, מה נותן לנו הזוהר השבוע? איזה תרופה הוא נותן לנו להתמודד עם הלחצים הנוראים שבעצם מקשים על התפקוד של הרבה אנשים מרוב הפחד? ויש כאלה שחושבים שזה רק במקום מסוים, לא, זה ממש מתפשט בהחרבי העולם כולו. אז בואו נתחיל עם פרשת בהר, ההסבר של הזוהר, ויש פה משהו ממש נפלא. כי הזוהר מדבר על התרופה, כמו שאמרנו, תמיד התרופה קדמה למכה. אז בואו נתחיל עם הזוהר של פרשת בהר, סעיף ו'. תו פתח רבי אלעזר, כי תקנה עבד עברי שש שנים יעבוד, ובשביעית יצא לחופשי חינם. אנחנו מדברים פה על פסוק מפרשת משפטים, ממש ההתחלה של פרשת משפטים, שגם כן מדבר על עבד עברי יוצא לחופשי בשנה השביעית. בקין, דכל בר ישראל יתגזר דאית בירשים הקדישה, אית לינייך בשמיטה. דהדילי הוא שמיטה, לינייך בה, ודאי יקרי שבת הארץ. ודאי חרו אית בה, נייך בה, כמה דשבת נייך הוא וכל דחולה, החינם משמיטה נייך דחולה, נייך הוא רוחה וגופה. והוא מדבר בדיוק על מה שכולנו צריכים היום. הוא אומר כך, כל בן ישראל שנימול יש בו רושם קדוש, יש לו מנוחה בשמיטה. מה זה מנוחה בשמיטה? הרי בן אדם יכול לצאת לפנסיה, אני מכיר הרבה אנשים יצאו לפנסיה, יש להם חסכונות, יש להם פנסיה צוברת, פנסיה תקציבית וכן הלאה, והם רואים חדשות והם פשוט במתח ובצער ובפחד נוראים. מה יהיה המדינה? מה יהיה עם העולם? יש לנו בעיות פוליטיות, יש לנו בעיות אקלימיות. בכל מקום בעולם ישנה שטיפת מוח עצומה להכניס אותנו למצב של עבדות לחרדות.
עבדות לשנאה, עבדות לפחדים, עבדות לכעסים, ובעיקר עבדות לחוסר ודאות. ופה הזוהר אומר, יש לו מנוחה בשמיטה, כי שלא היא שמיטה זו, שהיא מלכות לנוח בה. אז מה, כל מי שהנה, מי שיצא לפנסיה, יש לו כבר, הוא מסודר. למה הוא בקריזה של כעס ופחד? ושלא לדבר על אנשים שהם בעבודה, אז הם יש לו, יוצאים לחופש לאיזה כמה זמן מדי פעם. הם ממש בחופשה, הם ממש במנוחה. על מה הוא מדבר? הוא מדבר על משהו אחר. וזה נקרא שבת הארץ, ודאי יש בה חירות. מה זה חירות? חירות מן הקליפות. מנוחה יש בה. מה זה מנוחה? מנוחה מן הדינים. כלומר, הקליפות שאלו הם כוחות שליליים, שאנחנו ייצרנו אותם, והם חוסמים את הגישה אל השמחה והאושר והיופי בחיים. לכן הם נקראות קליפות. זה קליפה שצריך לפצח כדי לגשת, ואנחנו לא מצליחים. אבל אנחנו מדברים על מה יכול לתת לנו מנוחה אמיתית, שזה חירות אמיתית מן הקליפות, מן הדינים. כמו ששבת, היום השביעי בשבוע, היא מנוחת כל. איך היא מנוחת כל? כי בשבת, הזוהר מסביר לנו, ישנם אורות מיוחדים שנותנים לנו מילוי שמביא אותנו למנוחה אמיתית. לרוח ולגוף. בשביל זה כתוב שש שנים יעבוד בשביעית יצא לחופשי. ועל כך הזוהר ממשיך. כלומר, מה זה הכוח הזה שיש בשביעית של לתת לנו חירות אמיתית? שמה זה חירות אמיתית? הוא מסביר, חירות אמיתית אלו הם אורות מסוימים, שהאור הזה נכנס, יש לנו מנוחה וחירות מן הקליפות ומן הדינים. זה המנוחה היחידה. אין מנוחה. בן אדם יכול לנוח ימים, חודשים, ואין לו מנוחה. הראש שלו תוכן, הלב שלו פועל ומבשל, והכל מין סוג של קלחת וקדחת של בעיות וחששות, וכבר המומחים לפסיכולוגיה הסבירו שמזה שאנחנו מפחדים כל כך, רק 8% מהפחדים שלנו מתממשים. 92% מהפחדים שלנו, בזבוז של זמן ואנרגיה, אנחנו הורסים את עצמנו עוד לפני שזה קרה. פה אנחנו מדברים על משהו, על פתרון הרבה יותר עמוק, מנוחה, שזה חירות אמיתית, וכבר הסברנו בשיעורים קודמים. שכאשר אדם הראשון שחי במנוחה שלמה עם חווה בגן עדן, ממש גן עדן, מה זה גן עדן? זה חירות אמיתית. אין פחד משום דבר. אוטו לא ידרוס אותך, טוב, אין נהגים אחרים, רק אתה שם. אוקיי? אבל גם קרנף לא יישב עליך, לא יקרה שום דבר מהסוג הזה. אבל לא. עצם העניין של גן עדן זה הגדרה של עץ החיים. מה זה עץ החיים? דיברנו על זה, וזה כל התקופה הזאת של ספירת העומר, אנחנו מדברים על התיקון של עץ החיים, ועץ החיים זה אומר הרשת של בורא עולם. רשת של קדושה, טהרה וזרימה של אור חיובי של אהבה ונתינה. זה עץ החיים. אדם וחווה היו מחוברים לרשת של עץ החיים. אבל הייתה אזהרה. שעץ הדעת טוב ורע לא לגעת, לא לאכול ממנו. בסופו של דבר, אדם וחווה אכלו מעץ הדעת, והתוצאה הייתה, כמו שבורא העולם אמר, ביום אכלך ממנו מות תמות. אבל אמרנו, אדם הראשון חי עד גיל 930. אלא, הזוהר מסביר לנו באותו רגע שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, הם התחברו לרשת שההפוכה, הרשת האפלה, מאותו רגע נכנסו כוחות אפלים, ועכשיו התיקון של זה, זה להתגבר על אותם כוחות האפלים. מה עם כוחות האפלים? אלו הכוחות שמשעבדים אותנו. כלומר,
אז יכול להיות שבן אדם חי עד גיל 98. אפילו גם 90 זה לא נורא. בסדר. אבל יכול להיות שכל יום ויום מחייו עד גיל 90, הוא מת כל יום לפחות כמה פעמים. מה זה אומר? כל פעם שאנחנו משועבדים לפחד, לחשש, אנחנו לא רואים את התמונה, אנחנו נבלים, ואז אנחנו כועסים ושונאים. אנחנו בעצם חווים מוות קטן, והמוות הזה הולך ומתאסף, הולך ונצבר, וכשיש כמות קריטית של המוות הזה, זה מה שהורג אותנו. זה מעורר, כדברי הזוהר, את מה שנקרא נקודת המנעולה, ושנקודת המנעולה מתעוררת, זה נועל את אור החיים, ואדם פשוט הולך לעולמו. זה הסיפור. ולכן כל זמן שהאדם מאוים על ידי הרשת האפלה, הוא לא נמצא בחירות, הוא לא בן חורין, להיות מאושר, להיות שמח, להיות בשלווה ובמנוחה אמיתית, כי הוא פשוט מוכה במחלות של חרדות וכעסים ופחדים וכן הלאה וכן הלאה, כבר תיארנו את העניין הזה. איך יכול להיות שהשמיטה והשבת יכולים לפתור לנו את הבעיה הזאת? נמשיך בסעיף זין בפירוש הסולם. בואו, היי, האות היי, היא מנוחה של העליונים והתחתונים. משום זה יש היי עליונה דהוויה, שהיא בינה, והי תחתונה דהוויה, שהיא מלכות. אוקיי? שאנחנו, על מה הוא מדבר? כשאנחנו מדברים על השם המפורש, מי שלומד טיפה קבלה, יודע שיש בו אות יוד כנגד ספירת חוכמה שבעץ החיים, קוצו של יוד זה הכתר, האות ה' העליונה היא כנגד הבינה, אם החוכמה מסמלת את הכוח של הכוח האדיר של הבריאה, כולם בחוכמה עשית, של אנרגיה אינסופית, בינה זה אותו מקום שמתחיל להעביר לנו את כוח החיים. וזוהי ההי העליונה. אחרי ההי יש לנו את זרנפין, שזה וו, וו זה עוד שש, זה מספר שש. אלו הם שישה קצוות, וו קצוות, שיש במגן דוד. מגן דוד זה בעצם סכמה של ששת הספירות של זרנפין, שזה משולש עליון חסד גבוהה תפארת, משולש תחתון נצח חוד יסוד, מי שסופר ספירת עומר נתקל בזה כל יום. אנחנו בעצם מתקנים את כל מערכת הספירות הזאת, שזה רנפין, זה בעצם מערכת של ספירות שמגנה עלינו, סוחרת עלינו, והיא בעצם המטען שלנו. וכמו שהמטען של הטלפון הטלפון האלחוטי שלכם, כמו שהמטען מונע מהטלפון להישרף מהמתח של 220, זה יותר מדי בשבילו, בשביל הטלפון שלנו, לאותו דבר, זרנפין הוא גם כן מונע מאיתנו את השריפה, הוא מזרים אלינו את האור של החיים מבינה, זה עץ החיים אל המלכות הספירה השביעית. פה הזוהר אומר יש ה' עליונה שהיא מנוחה של עליונים ותחתונים, ה' עליונה שהיא בינה, וה' תחתונה היא מלכות. זה בעצם מה שהזוהר סיפר לנו, לימד אותנו. כאשר ה' עליונה היא מנוחה של העולמות העליונים, זו ספירת בינה, ה' מסמלת את האורות המקור של אותם אורות של קדושה שמביאים לנו מנוחה במדרגה של העולמות העליונים. כאשר ה' תחתונה היא מנוחה של העולמות התחתונים. ה' עליונה היא סוד שבע שנים שבע פעמים, דיינו ממתת שערי בינה. ה' תחתונה היא סוד שבע שנים בלבד. זו התחתונה נקראת שמיטה וזו עליונה נקראת יובל. נסביר. ה' התחתונה היא, אם אנחנו מחברים את המערכת שלנו, שזה זרפין ומלכות, ו' ו-ה', זה מערכת שבנויה על שבע. שש ספירות בזרנפין, ה' זה ספירה אחת, היא השביעית. כלומר, אותה ספירה השביעית, אותה מלכות, כשהיא מתעלה ומתחברת לעולם העליון, היא עכשיו מתחברת לאורות
שמביאים מנוחה לתחתונים, כלומר למי מי שחי בעולם בעולמות הגשמיים. ולכן זה במספר 7. זה במספר 7. ולכן בורא עולם התקין בעולמו את השבת כשביעית בימות השבוע, את שנת השמיטה כשביעית במחזור השבע שנים, שכמו בשבת של הימים, יש שבת של השנים, ישנם אורות של חירות, שאנחנו על ידי הפעולות של התודעה והמעשים של ההתחברות לעולם, לעולם הרוחני, אנחנו מסוגלים למשוך אורות שיכולים לתת לנו מנוחה אמיתית. כלומר, מנוחה אמיתית, מה פירושה? שהדינים והקליפות לא מפחידים אותנו, לא שולטים בנו. כלומר, אנחנו יכולים להיות בחירות אמיתית, וזה האור של השבת. עכשיו, ישנה מדרגה עוד יותר גבוהה, שזה המדרגה של ממתת שערי בינה. כאשר אנחנו הולכים על שבעה שבועות, כלומר, שנת היובל, זה השנה החמישית אחרי שבע שמיטות, וחג השבועות זה היום החמישים אחרי שבעה שבועות שספרנו את העומר. בשניהם יש חיבור לאותו דבר, שזה הכוח של הבינה העליונה. שזה אמרנו מנוחה לעליונים. המנוחה לתחתונים יש בה מנוחה זמנית לשבוע הזה. אבל המנוחה לעליונים זה מנוחה כבר להרבה יותר מזה. זה כבר שליטה על העניין של המנוחה. כלומר, ישנם אורות עליונים מיוחדים שמתגלים בשבועות למי שספר את ספירת העומר. וישנם אורות מיוחדים כאלה שמתגלים גם בשנת היובל, השנה החמישים. העיקרון זה אותו עיקרון, חיבור לבינה, שישנם ממתת שערים, ממתת מדרגות, ממתת דרגות של תיקון, כאשר בספירת העומר זה מאוד מאוד מרוכז, ולכן זה כל כך אינטנסיבי וכל כך כבד וכל כך מעייף וכל כך מלחיץ, בעיקר מי שמרגיש את זה בשבועות האחרונים, וזה ממשיך ככה עד חג השבועות, כדי לאפשר לנו את האורות, וזה יעזור ממשיך פירוש הסולם מפרש לנו, פירוש המוחים דהרת חוכמה, אותם המוחים, אותם הערות, אותם כוחות רוחניים עליונים, שלהרת החוכמה מביאים מנוחה, כלומר שאדם מחובר להערה רוחנית אמיתית, זה הדבר היחיד שנותן באמת מנוחה. אז יש אנשים שחולמים, כשיהיה לי הרבה כסף בבנק, ושיהיה לי, והבאנו כמה דוגמאות על אנשים, שכבר יש להם את כל הסיבות הגשמיות להרגיש מנוחה, יש להם בית, ויש להם ביטוח, ויש להם שמירה אפילו, יש שומר למטה, וכו' וכו'. עדיין, למה אין מנוחה? כי אם מנוחה באה מהדינים ומהקליפות שלא תיקנו, זה אותם כוחות שליליים, שעוד מהחטא של אדם הראשון אנחנו ואיך. אנחנו או שלא תיקנו אותם, או שצברנו נוספים על ידי פעולות ועל ידי מעשים שליליים שמייצרים עוד דינים וקליפות, על ידי הטעויות שלנו. ולכן הוא אומר, המוחין והרת החוכמה מביאים מנוחה. וכן ההערה ממטה למעלה היא סוד מנוחה. מה זה הערה ממטה למעלה? הערה ממעלה למטה זה אורות רוחניים שיורדים מלמעלה למטה. כשבן אדם אומר, רוצה אני, בורא עולם נותן לו, זה מלמעלה למטה. מה הבעיה? שאדם רוצה, אומר רוצה אני, הוא מתחבר ישר לחוכמה. ושמתחברים לאורות החוכמה, זה שורף. זה ההי והבי. זה ההתרגשות של המסיבה והבוקר שאחרי, הנפילה שאחרי כן. כדי שאנחנו נוכל ליצור חיבור להערה רוחנית, אנחנו צריכים לאורות מלמטה למעלה. זה אומר, כשאדם במסירות נפש, זה ראשי תיבות מן, מים נוקבין, מים נקבות, וגם מסירות נפש. אנחנו במסירות נפש עוזרים לזולת, ועושים פעולות רוחניות של התגברות על תאוות הגוף והיצרים שלו,
אנחנו יוצרים הערה שממטה למעלה, שהיא מאפשרת את הערה שממעלה למטה למלא אותנו, בלי לשרוף אותנו. כי בחינם יש רק צרות. ונודע שמקור גילוי האור דחוכמה, גילוי החוכמה, היא בהי העליונה, דוויה, שהיא בינה, זה ההי העליונה. שהיא סוד בינה, כלומר, כדי להתחבר להערה שנותנת לנו את החיים, זה התחברות לבינה. שבן אדם מתחבר להערה רוחנית תמידית, רק אז יש לו מנוחה אמיתית, יש בו אמונה שלמה. מה זה אמונה שלמה? נסביר בהמשך. שזה חיבור, חיבור בין העולמות. אמנם משם לא נמשך כלום התחתונים, אלא רק המלכות מקבלת ממנה. וכשמסתכלים בדברים, הכל אחד, כי המוחין של יובל, כלומר אותה תודעה, הערה, כוחות, אנרגיות, איך שנקרא לזה, שמגיעים מהיובל, שהיא בינה, מהירים בשמיטה שהיא מלכות, משום זה כתוב ושבת הארץ, כי מנוחת הארץ צריכים עבדים להיות במנוחה. ומשום זה בשביעית יצא לחופשי חינם. מהו חינם? נסביר. סעיף ת' אמנם זהו סוד וכך למדנו, כתוב, זכרנו התלונות של בני ישראל במדבר, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם. מה חינם? הייתם עבדים. הגדרה של עבדים, שהם עובדים הרבה יותר קשה מאשר השכר שמקבלים. כי אם בן אדם עובד מעט מקבל הרבה, הוא לא עבד. הוא לא עבד. אם בן אדם עובד קשה מאוד ומקבל שכר זעום שבזעומים, זה נקרא עבד. אוקיי? אז מה פתאום אכלנו את הדגה במצרים חינם? הרי העבד מקבל, זה הגדרה של להיות עבד. שאתה מקבל כלום בעבור חופן של שום דבר, בעבור העבודה שלך. אלא הכוונה היא חינם בלי ברכה שלא עלה, היה עלינו במצרים עול שלמעלה. כלומר, מה העניין של העבד? העבד הוא נמצא במקום שהוא לא יכול לקחת אחריות. למה? הפחדים, החששות, הכאב, התסכול, תחושת האשמה והאשמה, כל יתר התחושות גיהנום האלה של רשת החושך, נותנות לעבד את התחושה שאין לו שליטה בחייו, אין לו אחריות על חייו, ולכן גם הוא פטור ממצוות, כי זה כל ההגדרה של מעמד הר סיני שאנחנו מדברים עליו. הרי בהר, בהר בגימטריה זה 207, שזה אור. האור של מעמד הר סיני. האור של מעמד הר סיני נתן לנו חירות אמיתית, לכן המדרש אומר, כשעם ישראל חווים את מעמד הר סיני, הם רואים את מלאך המוות נלקח בשלשלאות. זהו, נפטרנו ממנו. כי האור שמתגלה בהר סיני, בהר, זה אור של מנוחה מושלמת, תיקון מוחלט של החטא של אדם הראשון. אוקיי, היה החטא של העגל, נפלנו משם. עדיין, מה שנפתח במעמד הר סיני, עדיין אפשר לגשת לשם. זה לא נמחק. הרשימו, הרושם של האירוע, נשאר ומופיע כל שנה בשבועות. עדיין זה גם מופיע בתורה שהתגדקה על הר סיני. ולכן כשמשה רבנו יורד עם הלוחות וכתוב, והכתב חרות על הלוחות, אומרים חזל, רגע, איך כתוב חרות? חטא ריש ובטף, לא חטא ריש ובטט. אז השכל השלייתי אומר, חרות על הלוחות, הכוונה, חרטו אותו עם איזמל או משהו כזה. לא, זה חירות על הלוחות. שואלים חזל, איזה חירות? חירות ממה? חירות ממלאך המוות. זה בעצם הסיפור. הסיפור שברגע שאנחנו מתחברים לאותם אורות רוחניים, אנחנו זוכים לחירות ממלאך המוות, מה זה אומר? אנחנו מסוגלים לזכות למנוחה אמיתית מהחרדות ומהכאבים ומהטראומות ומהניצול והשפלה וכל יתר הכאבים שכולנו
נושאים איתנו מילדות. קרוב בוודאי גם מגלגולים קודמים. אבל לא יהיה לנו חופש מזה עד שלא נתחבר לאורות עליונים. זה הדבר שבאמת נותן את החירות. לכן עבד, שאנחנו מסתכלים היום, המין האנושי ברובו זה עבדים. הרי אנחנו עבדים כי אנחנו מילדות צריכים לעשות את מה שאומרים לנו. המשפחה, החברה, בית הספר, הממשלה, כבר בגיל צעיר יש לך כבר חובות שאתה צריך לשלם. אם זה צבא פה, באוניברסיטה, במקומות אחרים, אז אתה נכנס לחובות לאוניברסיטה. ואתה צריך לשלם כבר ארנונה ומשכנתה ועל כל הלוואות, ואין בן אדם שהוא לא עבד לאיזה שהם מוצרי צריכה, כי אנחנו מגדלים אותנו מינקות להיות בהתמכרות בלתי פוסקת לקניות, לרכישה של שירותים, להנאות, לא משנה מה זה, אבל אנחנו במרוץ מטורף שאנחנו עבדים, שבעצם מי שולט בנו? גופים יותר גדולים איתנו, אם זה גופים פוליטיים, כלכליים וכן הלאה. הם אלה שגורפים את השמנת של השמנת, ואנחנו נהנים מהנאה פורטה פה ושם, ורוב הזמן אנחנו אכולים על ידי החרדות והכעסים והפחדים, שזה בעצם מה שמחליש אותנו ומאפשר להמשיך לשעבד את כולנו. רק אנשים שיתחברו לעבודה רוחנית אמיתית יכולים להגיע למקום שבאמת מסוגלים להשתחרר מהעבדות לכל הדברים המטורפים שסביבנו. ואם אנחנו מרגישים שמה שקורה בחדשות ומה שמספרים לנו בחדשות מכניס אותנו לפחדים נוראים, זה סימן ראשון שאנחנו עבדים נרצעים. נרצעים זה אלה שגם ביובל לא רצו לצאת החוצה לחופשי, כי טוב להם ככה העבדות הזאת. אני מעדיף את הרע המוכר מאשר מה היינו עושים בלי זה. ואנחנו ממשיכים להצביע למי שמשעבד אותנו, לקנות ממי שמשעבד אותנו, לשלם ממי שמשעבד אותנו, ולהמשיך את ולהעמיק את השיעבוד, להמשיך להיבהל ממי שמבהיל אותנו, להמשיך לפחד ממי שמפחיד אותנו, וזה לא נגמר. ולכן בחר רבי שמעון ואמר, אוי למי שיקרה בדור הזה, כי הפאניקה הולכת וגדלה, וזה מפחיד מה שאנשים עוברים. כי ככל שאדם יותר בפאניקה, גם השכל הולך ומצטמק, ואז אנשים עושים טעויות נוראיות. לעומת זה, ולכן עבדים פטורים מעול מלכות של המעלה. למה? הם כל כך עבדים של הפחדים והחששות ומה יגידו וההכרה, ולהיות בסדר לפי כל מיני עמות מידה שאנחנו לא קבענו, מישהו אחר מכתיב לנו. מה, אבל זה בעצם עבדים פטורים מעול מלכות של המעלה. מה זה עול מלכות שמיים? הוא כאותו השור שנותנים עליו תחילה עול כדי לעבוד עמו, להוציא ממנו טוב לעולם. מתבגר העגל, הוא נהיה שור, שמים עליו עול. אם הוא מתמרד ומתפרע ואי אפשר לשים עליו עול, מה תהיה התוצאה? לשחיטה, אין לו תקנה. איך אומר הזוהר? אי אפשר להוציא ממנו טוב בעולם. מה הדבר, הטוב היחיד שאפשר להוציא ממנו לעולם? זה כמה הוא שוקל, לפי משקל. ואם אינו מקבל עליו עול, הוא אינו עושה כלום. כך צריך האדם לקבל עליו עול מלכות שמיים. מה זה עול מלכות שמיים? מלכות, זה האות ה'. עול מלכות שמיים, שהאדם מקבל את האחריות להשיג את החירות. איך? על ידי הפעולות של העבודה הרוחנית. ומה זה עבודה רוחנית? שאדם עושה עבודה פרואקטיבית יזומה להתחבר לאורות הרוחניים, מה שנקרא בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. התורה זה התרופה ליצר הרע. המצוות שבתורה אלו הם כלים לעורר הערה רוחנית, שכאשר אנחנו מתחברים להערה רוחנית אמיתית, אנחנו מסוגלים בעצם לקבל תחושה אמיתית של מנוחה
וחירות. ולכן הוא פה חוזר אחורה לדברים שדיברנו בשבועות הקודמים. סעיף י' זה שכתוב, עבדו את השם ביראה. אנחנו עדיין בחודש אייר. אייר זה הכוח של מזל שור, זה הכוח הזה של מצד אחד זה דין, מצד שני זה הערה. כשיש יראת כבוד לכוחות ולחוקים של היקום, אז אתה יכול להגיע לשמחה ולחירות. כמו שבן אדם שנמצא במפעל אדיר, אם הוא מכיר את כל החוקים, הוא מסתובב במפעל בין חורים, בין בית. לעומת זה בן אדם שלא מכיר את החוקים, מזה הוא נכווה, מזה הוא קיבל מכת חשמל קטנה, פה הוא נגע, היה קצר וכל המפעל שבת, כולם באו אליו בטענות, הוא פחד לזוז, כי הוא לא מכיר את החוקים. כך זה אנחנו. מי שלא מכיר את החוקים ולא לוקח אחריות על השמירה של החוקים והעבודה לפי החוקים, תכף נגיע לזה, הוא פשוט נמצא בחרדות אינסופיים, תנועה אחת תנועה, זה לא יראה, זה פחד. יראה זה שאתה יודע, פחד זה שאתה לא יודע. והעול הזה אינו סעיף י' אינו שורה במישהו קשור באחר. אבל כן, עבדים פטורים מן עול מלכות שמיים. כלומר, מי שקשור לסיטרא אחא, שהוא בעצם עבד של היצרים שלו, ומי מפעיל את היצרים האלה? איך אתה שולט באנשים? אתה מפחיד אותם, אתה מבלבל אותם, אתה מסניא אותם. איך כל אימפריה גרמה אחדות כדי לכבוש יותר עמים? על ידי זה על ידי לשלב את הציבור ולאחד אותו בשנאה נגד אויב משותף. ומי שעיוור ולא רואה את זה, הוא קורבן והוא עבד. ולא יעזור לו, לא טיפול פסיכולוגי ולא שום דבר, עד שהוא לא יבין שהוא עבד ועד שהוא לא יבין את החוקים שמדובר בהם. כאן, לפנינו. זה ממשיך, אנחנו מדלגים לפסוק תצזיין בסולם. ובשנה השביעית שבת שבתון, מצווה זו היא לשבות בשנה השביעית, ואחריה לשבות בשביעי, ואחריה לשמית כספים בשביעית. תבינו, כמה שליטה עצמית אדם צריך כדי בשבת לא להפעיל את הטלפון. אבל יכול להיות שמישהו חשוב יתקשר. אני, יש לי מנוחה, אני מתחבר לאורות של המנוחה. אם מישהו באמת צריך אותי, זה יחכה עד אחרי שבת. כמה היום, כמה שליטה אדם צריך כדי לחבות את הטלפון, להניח אותו במגירה סמויה באיזה חדר אחר, לא להתקרא אליו כל השבת. במקום זה להתעסק בהתחברות, לחלימות, מדיטציה, תפילה, להתחבר לעולמות העליונים, לאורות אמיתיים של מנוחה. באותה צורה, העיקר שבשנה השביעית צריך לעזוב, ועכשיו באמצע בדיוק של הטיפוח, של הקרב, של המטר, לא, תעזוב את השדה שנה שלמה, תעצור את כל הטיפוח והפיתוח, תתעסק בדברים אחרים. צריך פה שליטה עצמית אדירה. ומה אם יגיע העסק של החיים שלי? לא. עובדה שעם ישראל שרד עד היום, בזכות אותם אנשים שכן, גברו על היצר, גברו על העבדות והפחדים, כבר המקום הזה זה זמן אדיר לשליטה עצמית. אבל זה לא רק השליטה עצמית. השליטה עצמית מביאה להתחברות לאורות עליונים מלמעלה, בזה אנחנו מדברים. אז זה אנחנו מדברים. ואחריה למנות 7 שנים, 7 פעמים, שזה היובל, וזה ספירת העומר. כאן הוא סוד של כל השביעיות שמצד השכינה, עדיין המלכות, שנקראת 7 מצד הצדיק, שהוא יסוד, שהוא שביעי לבינה, והיא המלכות בת 7, מצד אמא אלה שהיא בינה. איך אנחנו מתחברים לזה? סעיף י' ז'. 7 שמות הם, א' ב' ג' י' ת' צדיק, ק' ר' ע' ס' ט' נ'. כלומר, מה שנקרא שם בן
ממבט. שם בן ממבט זה צירוף אותיות אולי החזק ביותר, החשוב ביותר, שמוצפן בתורה, ב-42 אותיות הראשונות בתורה, מבראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, עד והארץ הייתה תוהו ובוהו, עד הבית של ובוהו, יש 42 אותיות. שם יש נוסחה מתמטית מתוחכמת, שבעצם אותיות אלה לקוחות משם. החיבור לאותיות האלה נותן לנו כוח של התעלות. התעלות מעל החומר של העולם שמשעבד אותנו. מי שרוצה יותר לעומק, זה לא מקום להסביר, פחות יכול פשוט מאוד לשים בגוגל חיים קבלה שם בן ממבט. ואז יש שם פירוט הרבה יותר לעומק עם מדיטציות וכן הלאה, אבל זה גם מה שמוכר כתפילת ענה בכוח. בהתחלה היו 42 האותיות האלה, שתכף נסביר למה הן כל כך חשובות לכל אחד מאיתנו, ו-42 האותיות האלה השתמשו בהם אבותינו ככלי להתעלות מעל העבדות לעולם החומר. במאה בסביבות חורבן בית המקדש, כאשר התנאים של אותה תקופה, החכמים של אותה תקופה, התנאים, ראו שהעולם הולך להידרדר והסודות הולכים ללכת פשוט בסכנה, והיה צריך להסתיר את זה. רבי נחוניה בן הקנה, כך המסורת אומרת, כתב את תפילת, חיבר את תפילת אנה בכוח, כאשר מה שחשוב זה לא המילים של התפילה, שמילים יפהפיות, אלא ראשי התיבות. תשימו לב שהמילים כתובות בזוגות, כי יש נקודה, ענה בכוח, נקודה, גדולת ימיניך, נקודה, תתיר צהורה, נקודה, קבל רינת, נקודה, עמך סגבנו. בכלל הניקוד הזה לא שייך למשמעות של התפילה. אז מה יש לנו כאן? והזוהר ממשיך להסביר שאותן 42 אותיות, כ-42 אותיות יחידות, ועוד בתוספת שבעה צירופים של שש אותיות כל צירוף, כלומר, אם אני מסתכל על שורה הראשונה, חסד, ענה בכוח גדולת ימיניך תתיר צורה. שש אותיות, א', ב', ג', י', ת', צדיק. אבל הצירוף הזה, א', ב', ג', י', ת', צדיק, זה כוח שביעי. ומי שסופר את העומר רואה שכל יום בספירת העומר אנחנו מתכוונים על אות אחת מהענה בכוח. אוקיי? ומי שלא רואה את זה יכול להיכנס לעוד פעם חיים קבלה, ספירת העומר, לעשות בגוגל, ואז תקבלו את הדף על ספירת העומר, ושם מופיעות הכוונות בצורה שאפשר להבין, פחות או יותר, ואז אפשר לראות שיש כל יום ויום בכל שבוע מספירת העומר. ביום הראשון של השבוע הראשון זה א', ביום השני זה ב', זה בכוח, של בכוח, ביום השלישי זה ג', הרביעי זה י', החמישי זה ת', השישי זה צדיק, והשביעי זה א', ב', ג', י', ת', צדיק. כמו שזה מופיע פה למעלה. בשבוע השני, שוב, מה זה עושה? אומר הזוהר, זה מחבר אותנו לאימא אלה. בינה, היא שנת ה-50 שנה. אז או מבחינת שבעה מחזורים של שבע שנים, או מבחינת ספירת העומר, שזה כל שנה. ואז מגיע 50 שנה, שזה הבינה, וקראתם דרור, כי בא על ידי שתקבל מוכין שלה, תהיה שכינה תחתונה, מלכות הנקראת ארץ, דרור, פדות, שביתה לישראל. כלומר, מתי לאדם יש חירות אמיתית? זה לא כאשר מישהו נותן לו חירות על מגע של כסף, אלא כאשר הוא משיג את המוחין, את החשיבה, התודעה של יש לי אחריות ויש לי לאן לחתור ולאן להגיע, ויש לי תקווה ויש לי שמחת חיים הזה, ויש לי הערה שמגיע, וכלי אדיר לזה, זה בעצם המדיטציה או התפילה של ענה בכוח.
אז עוד פעם, שאלנו את השאלה, למה זה בא בזוגות? מוסיף הזוהר ומסביר לנו סעיף י"ח. כל ספירה, דהיינו כל שם, מאלו שבעה שמות, יש בה שש כנפיים. כנגד חסד גבורה, תפארת נצח עוד יסוד. אמרנו שזה אנפין זוו, שש, ובעצם כל מילה בנה בכוח, מעוררת כנף אחת, כאשר כל שורה היא בעצם שש כנפיים, והכנפיים של מלאך, שזה הכנפיים הם בזוגות, ענה בכוח זה זוג כנפיים אחד. גדולת ימיניך, זוג כנפיים שני. תתיר צהורה, זוג כנפיים שלישי. שורה שנייה, קבל רינת, זוג כנפיים ראשון של המלאך השני. וכל אלה המלאכים הם בעצם, זה בעצם כוחות שמנסים אותנו, מעלים אותנו, מרימים אותנו, מעל העולם של העבדות, הגבולות, הפחדים והסבל והכאב. ובהם הקדוש ברוך הוא בכל ספירה מאלו שבע מאיר למלאכים שנאמר בהם בשתיים יחסי פניו, בשתיים יחסי רגליו ובשתיים יופף. ולאן אנחנו מעופפים עם האנה בכוח? אל הבינה העליונה, אל החירות האמיתית. לכן, אומרים המקובלים, לא להתחיל את היום בלי תפילת האנה בכוח. וגם אם באמצע היום אנחנו מרגישים שנחתנו נחיתת אונס, או נחיתת ריסוק, התאכזבנו, נפגענו, נכשלנו בגדול, פישלנו. זה הזמן לעצור, ענה בכוח, כדי להופף את עצמנו מחדש אל הבינה, לקבל הערה של מוכין, של חירות, כי אנחנו לא פה כדי להיכשל, אנחנו פה כדי להצליח. כישלון זה לא אופציה. סופו של דבר כולנו נצליח. ולכן גם הכהן הגדול היה סופר ביום הכיפורים כדי להתחבר בבינה, כי יום הכיפורים, יום הכיפורים זה יום של וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם, זה אותו כוח שאנחנו מתחברים אליו בשבועות גם כן. הכהן הגדול היה סופר אותם אחת, אחת ואחת, אחת ושתיים, עד אחת ושבע, בינה ושבע ספירות, גם כן כדי לחבר אותנו. וזה נמשך הלאה. הזוהר ממשיך בסעיף כף. שכל אותם אורות עולה ומאיר בהם בממתת שנים, או ב-49 ימים של ספירתו אומר. ומה עולה ומאיר? השם אהיה. מה זה השם אהיה? שמות ג' פסוק י' משה עומד מול הסנה הבוער והוא לא מבין מה קורה פה. לפי החשבון שלו יש עוד 50 שנה לגלות. הגלות ועבודת הפרח הייתה צריכה לפי החשבון של משה רבנו לקחת 260 שנה, עברו רק 210. ובורא עולם אומר בסנה למשה, טעית. אתה חשבת שזה 260, אבל התיקון הוא בשם אהיה. אהיה זה 21, כפול 10 ספירות, 210. עברו 210, הגיע הזמן להוציא אותם, מעבדות לחירות. כי החיבור לחירות זה שם אהיה, שזה השם של בינה. עכשיו נאמר, לא נאמר, תאמר אהיה שלח אותך, זה מתחיל, אהיה אשר אהיה. אהיה אומר הזוהר בגימטריה 21. פעמיים אהיה, כי מופיע פעמיים, אהיה אשר אהיה, פעמיים אהיה 42. שמונה אותיות יש בפעמיים שם אהיה. שמונה אותיות ועוד 42, הגענו ל-50, הנה שוב הגענו לכוח של החירות, ששמות אהיה מביאים לנו, וזה בהם גם התיקון של ספירת העומר. בהם המצווה לחשב את שנת היובל, ובו המצווה לחזור לאחוזתו ביובל, שכתוב בשנת היובל הזאת תשובו אל איש אל אחוזתו. פה גם אנחנו מבינים שבעולם של עם ישראל העתיק, כל משפחה ומשפחה קיבלה נחלת אדמה.
בעצם עם ישראל היה בנוי מרוב אדיר של משפחות המעמד הבינוני, לכל אחד, לכל משפחה היה את הנחלה שלה, הרכוש שלה, המעמד העצמאי שלה, מבחינת רכוש, מבחינת אמצעי ייצור, כמעט שאין עבדים, כמעט שאין עשירים עצומים, וגם אם המשחק הקפיטליסטי מתנהל כמעט בחופשיות, ואנשים עושים טעויות ונאלצים למכור את האדמה, בשנת היובל כל הנחלות חוזרות לבעליהם. ולכן התורה אומרת, שאתה מוכר נחלה, אתה בעצם לא מוכר נחלה. אתה מוכר את זכויות השימוש עד שנת היובל, כי אז הקונה בעצם צריך להחזיר לך את הנחלה. אז אם מכרת את הנחלה בתחילת תקופת היובל, אז הנחלה שווה הרבה יותר. ככל שאנחנו מתקרבים אל הסיום, אנחנו מוכרים לפי יבולים, בעצם חכירה. בעצם בצורה הזאת חזרו איכשהו באבות היישוב המתחדש בארץ ישראל, שבעצם רוב האדמה בארץ שייכת ללאום. ואם אתה נמצא על אדמה של קרן קיימת, אתה בעצם חתום על חכירה ל-49 שנים. ככה זה היה במקור. אבל למה? זה אותו רעיון. זה לא שלך. כי לי כל הארץ, אומר בורא עולם, בעצם אתם שלי. באמת ובינינו. אם בן אדם יש לו בעלות על אדמה 50 שנה, או 7 שנים, או 20 דקות, זה זמני וזה זמני. זה באמת שלך? לא, זה לא, איך אני יודע? כי בן אדם לא יכול לכתוב בצוואה שלו שיקבעו אותו בנחלה שלו. קניתי אבל אדמות. אלפי דונמים של אדמות, זה שלי בטאבו, אבל אתה לא יכול בצוואה לבקש ולהורות שיקברו אותך על אדמות שלך. כי יש בתי קברות, שם אפשר לקבור אותך. ושם מפטרים אותך מהחברות במועדון של בעלי אדמות. עדיין, אנחנו מדברים על משהו אחר, אנחנו מדברים על כך שבשנת היובל הזאת תשובו איש על אחוזתו, אז הוא אומר, זה גם רמז לתחיית המתים. כשמגיעים כל המין האנושי להתחבר ליובל, לכוח הזה של הבינה, לכוח הזה של חירות אמיתית ושלמה, אז תהיה תחיית המתים וכל נשמה תחזור אל הגוף שלה. תשובו איש אל אחוזתו, והפעם בלי פחד, בלי אימה, בלי עבדות לחומר, לעולם שכולו טוב ורק תענוגות. וחלק קטן מזה אנחנו יכולים להתחבר אליו בזמן הזה שנקרא חג השבועות, גם ביום הכיפורים. זה ממשיך, סעיף כ"ג. והרי מצאנו חצרים שנאמר בו, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך. ולמדנו מה זה נוכח, שאומר שלמה מלך, עיניך לנוכח יביטו. שואל עזוב אלכי, איפה יביטו? מה זה לנוכח? מה למדנו מזה? שכל ישראל צריכים להתפלל נוכח בית המקדש. מה זה הנוכח הזה? אז למדנו שנוכח בגימטריה 78, שזה שם י' כ' ו' כ' שלוש פעמים, בגימטריה מזלה. כאשר אנחנו מצליחים לדבק את נפשנו, רוחנו ונשמתנו במזלה העליון, בעתיק הקדיש, שזה בעצם המתנה העצומה של רבי שמעון, ספר הזוהר והאידרא זוטא והגילוי של ל"ג בעומר, שללמד אותנו איך לחבר את עצמנו לאור העליון של עתיק הקדישה, שזה בעצם לתקווה אמיתית, לאמונה אמיתית, לתחושה שהנתינה של בורא עולם כל כך יותר חזקה מכל פגם שיש בנו, מכל פשע שפשענו, מכל קליפה שיצרנו. בסופו של דבר זה יגבור על הכל. האמונה הזאת היא זאת שבעצם תנצח, לכן זה מופיע פה. אז מה הקשר לפרשת בחוקותיי עם הקללות? הקשר מאוד ברור. כשאנחנו הולכים לפרשת בחוקותיי,
אנחנו בויקרא פרק כ"ו פסוק ג', אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמעו ועשיתם אותם. ודיברנו על כך בשנים קודמות, כי בעצם רש"י מדבר על זה. ורש"י אומר, מה זה אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו? שמירת מצוות זה לא ללכת, זה לא בחוקותיי תלכו? למה הכפל לשון הזה? אם בחוקותיי תלכו, יכול זה קיום המצוות? כשהוא אומר ואת מצוותיי תשמרו? הרי קיום המצוות אמור, מה אני מקיים אם בחוקותיי תלכו? שתהיו עמלים בתורה. ומה זה עמלים בתורה? רבי אשלג, שבעצם עשה דבר עצום שהביא את תורתו של רבי שמעון בשפה ברורה ונקייה ומסודרת, פירוש הסולם על הזוהר. ורבי אשלג, כשהוא כותב על חג השבועות ועל מאמר וכל העניין של מה קרה שם על הר סיני, מאמר ואהבת לרעך כמוך, ומסביר לנו רבי אשלג את העניין, וזה הגאונות עצומה של לקחת דברים כל כך מורכבים ועליונים ולפשט אותם. נכון, כולנו רוצים להתחבר לעץ החיים. כולנו רוצים להתחבר לעולם שכולו חירות מקליפות, מדינים, מעיכובים, מפחדים, ממה יגידו, ממה יקרה איתי, מהבריאות וכל כל הדברים האלה. אתה רוצה את החירות האמיתית? זה אורות. ואיך תתחבר לאורות? ישנו חוק שיווי צורה. דומה מושך דומה. מכיוון שאדם, יצר לב האדם רע מנעוריו, מרגע לידתו מתחיל לגסוס כי הוא מתחבר מטבעו לצדה טוב ורע. אם אני מנצח, הם יפסידו. אם הם ירוויחו, אז אני הפסדתי. זו תפיסה ילדותית של יצר לב האדם רע מנעוריו. עץ הדעת טוב ורע זה כל הזמן להשוות, זה טוב או רע, הם בעדי או נגדי. לא חייב להיות בעדך או נגדך. אבל מה שכן חשוב, שהשכל שלנו, התודעה שלנו, כשהתודעה שלנו נמצאת במקום הזה, אנחנו נמצאים במקום של אם אין אני למי לי, בכיוון של יצר לב האדם רע מנעוריו רע, רק רע כל היום, רצון עצמי. וכשאנחנו אפופים ברצון אגואיסטי, חוק שיווי צורה אומר בעצם, אנחנו לא יכולים להתחבר לעץ החיים. לא יכולים להתחבר לאורות של החירות. איך נתחבר לאורות של החירות? כאשר אנחנו נהפוך את היצר הרע ליצר הטוב. כשאנחנו נהפוך את היצרים של הגוף ונשאבד את הגוף לנשמה. וכאשר אנחנו נשנה את התדר שלנו מתדר של אגואיזם קיצוני לתדר של אלטרואיזם ואכפתיות, בעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים מה שעם ישראל עשה בסוף 49 ימים במדבר. ויחן שם ישראל כנגד ההר כאיש אחד בלב אחד. קיבלנו על עצמנו את עניין מצוות ואהבת לרעך כמוך. וברגע שקיבלנו, זה שקיבלנו על עצמנו את האחריות לעבודה שהחוק הקבוע אומר דומה מושך דומה, גאווה, אגואיזם, מחשבות רעות, כעסים, נקמה, מחברים אותנו לעצם, לאילן המוות. זה החוקות, חוקות הבריאה, אין מה לעשות, דומה מושך דומה. לעומת זה אתה רוצה להתחבר לעץ החיים, אתה צריך להפך את התכונות שלך. וזה אם בחוקותיי תלכו. מה זה אם כך את מצוותיי תשמרו? פשוט מאוד. בראתי יצר הרע, אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי תורת תבלין. נכון, אני בראתי את היצר רע כדי שתהיה לכם עבודה, כדי שתוכלו להתאמץ ולעבוד כדי להתחבר לחירות. אבל בראתי את התורה ואת המצוות. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לזכך אותם, מסביר בעל הסולם. לכן הרביתי להם תורה ומצוות. התורה והמצוות הם כלים למשיכה של אורות של זיכוך. וככל שאני יותר מחובר לצד הרוחני, שבעצם מה היא מטרה של כל אלה? למשוך המאור שבה יחזירו למוטב. שאנחנו שומרים את המצוות, אנחנו בעצם בהערה
שמירה, תודעה, של למשוך את האורות העליונים על ידי המצוות, ולימוד התורה, והזוהר הקדוש, אנחנו בעצם מזכחים את הגוף ואת המחשבות שלנו, כדי שנוכל יותר ויותר להידבק במידותיו. מהם מידותיו? ספירותיו. חסד, גבורה, תפארת, נצח, רוח חום, אף אתה רוח חום, חנון, אתה חנון. ועל ידי זה אנחנו הולכים ומתחברים לעץ החיים, והשפע הולך ושופע דרך המחשבות שלנו, הפעולות שלנו, הגוף שלנו, המעשים שלנו, העבודה שלנו, הבית שלנו, המשפחה שלנו. וזה אם בחוקותיי תלכו ומצוותיי תשמרו. אם נעשה את זה, התחברנו לעץ החיים והשפע זורם. ונתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחריד, והשבתי חיה רעה מהארץ, וחרב לא תעבור בארצכם, ורדפתם את אויביכם, ונפנו לפניכם לחרב, ורדפו מכם 50 ו-100 מכם רבבה. מתי זה קרה? אנחנו ראינו את זה כל פעם שעם ישראל ביטל את הגאווה ואת האנוכיות, ובמקום זה יחליף במסירות נפש, זה בדיוק קרה ככה. אבל כאשר קורה ההפך, וכולנו עסוקים באנוכיות ובשנאה ולא באחדות, אז אנחנו מעוררים את ה... ואם בחוקותיי תמאסו, ואם משפטיי תיגל נפשיכם, זה פרק ו' פסוק ט"ו. לבלתי עשות ואת משפטיי תגאל נפשיכם, כשאנחנו רואים בעם ישראל אנשים שמתייחסים לכל מה ששייך לתורה בגועל נפש. לא, לא, לא. מגיע דלי, למה? איזה בן אדם רוחני, כולנו נבוא לשבת, איזה חכם. מישהו, זה יהדות או חס ושלום, זה מגיל. אם זה מה שאתם עושים. ונתתי לפניי בכם וניגפתם לפני אויביכם. ורדו בכם שונאיכם, שונאיכם ישלטו בכם וירדו בכם. ונסתם ואין רודף אתכם. ואם עד אלה לא תשמעו לי ויאספתי ליסרה אתכם 7 על חטאותיכם. וכן הלאה, יש פה רשימה שלמה, הכל יצא לפועל, הכל יתגשם. שנזכה בימינו להבין ולהפנים איזה אורות עצומים מחכים לנו כולנו. ואיך אנחנו יכולים להתחבר לכל זה. תודה רבה, שפע והצלחה. חג ל"ג בעומר. תודה רבה, כולם. ערב טוב. תודה רבה. תודה רבה. קיבלנו הכנה להילולה של מחר. אנא בכוח, ספירת...